אז מיינקראפט הוא המשחק הכי גדול בעולם, ואחד מהמשחקים הכי טובים שיש. אבל שכחתי את הקוד של החשבון שלי במיינקראפט, שזה אומר שאני לא יכול לשחק במשחק. אז הדבר ההגיוני היחידי שאני יכול לעשות עכשיו, זה להכין גרסה של מיינקראפט משלי. ובגלל שאני שונא את עצמי, אני עושה את זה רק בשבוע. אז הדבר הראשון שעשיתי זה להכין פרויקט חדש ביוניטי, והדבר הראשון שאני צריך להוסיף למשחק זה דמות שאתה יכול לשחק איתה. אז חיפשתי מודל של סטיב בסקטשפאב, הוספתי אותו למשחק, והוספתי לסטיב ריג'יד בודי כדי שאוכל ליפול, והוספתי לו גם קוליידר כדי שהוא לא פשוט ייפול דרך הרצפה. אבל אני צריך שסטיב יוכל לזוז, ואין לי כוח לתכנת את זה. אז חיפשתי קוד באינטרנט, ולקחתי ממנו השראה, ושמתי אותו במשחק, ועכשיו סטיב יכול לזוז כמו שצריך. וגם הוספתי הוטבר למשחק, והוספתי שאתה יכול להרביץ. אבל סטיב לא יכול להרביץ לשום דבר, אז דבר הבא שאני מוסיף זה בלוקים. ומצאתי גרפיקה של בלוק דשא שהוספתי למשחק, וגם תכנתתי שאתה יכול לשבור בלוקים, כמו ששברתי את אמא שלך. והדבר היחידי שנשאר לי לעשות, זה לתכנת שמתי ששוברים בלוק, מקבלים בלוק, ושאתה יכול לשים בלוקים. אבל אני לא אעשה את זה היום, כי אני מתחיל להרגיש די עייף, אז אני פשוט אעשה את זה מחר. אז התחלתי את היום עם להוסיף בלוק מרחף, שאתה יכול להוסיף לאינבנטורי, ותכנתתי שאם יש לך בלוק באינבנטורי, אז הדמות יורה לייזר, ואם הלייזר פוגע בבלוק, ואתה לוחץ על הרייט קליק, אז אתה שם את הבלוק שיש לך. ועכשיו שאפשר לשים בלוקים, אפשר לבנות מבנים מיוחדים. That's a penis! ועכשיו אני רק צריך לתכנת שמתי שאני הורס בלוק, אז הוא עושה ספון לבלוק המרחף שאתה יכול להרים. והדבר הבא שאני מוסיף זה בלוקים חדשים. אז הוספתי בלוק אדמה, בלוק עץ ובלוק אבן. והדבר הבא שאני מוסיף זה World Generation, שאין לי מושג איך מכינים את זה. אבל זה בעיה שלי למחר, כי אני הולך לישון. A few moments later. טוב, ה-World Generation בכלל לא פעל. הוא נראה נוראי. וכדי שתבינו למה זה קרה, צריך לחזור אחורה כמה. והדבר הראשון שעשיתי זה לחפש ביוטיוב איך להכין את מיינקראפט ביוניטי, ומצאתי טוטוריאל, ואחרי כמה זמן שאני צופה את הטוטוריאל, אני מצליח להכין את זה ביוניטי. ואז פשוט שיניתי את הקווים עם הבלוקים. וכן, זה נראה נוראי. זה רק צ'אנק אחד. והסיבה למה זה קורה היא די פשוטה. זה קורה בגלל שבצ'אנק אחד יש בסביבות 1200 בלוקים. ומה שקורה שיוניטי מרנדר כל בלוק כגוף של עצמו, ולרנדר 1200 בלוקים זה די קשה למחשב. ומה שכל הטוטוריאלס עושים זה שכל צ'אנק הוא גוף אחד, שזה עושה הרבה פחות להגים. אבל אם אני אעשה זה ככה, זה אומר שאני צריך לכתוב מחדש את כל הקוד לבלוקים שהכנתי, ואני עצלן מדי כדי לעשות את זה. אז כתבתי קוד שגורם ליוניטי לרנדר רק את הבלוקים שקרובים לסטיב, כדי שלא תרנדר את כל ה-1200 בלוקים. אבל המשחק עדיין די לגי, ותזכרו, זה רק צ'אנק אחד. אם זה כל מפה, אז המשחק פשוט נראה לי יקרוס. אז אני פשוט מחקתי את כל הקוד של ה-World Generation, וכתבתי קוד חדש. ועכשיו המשחק פשוט יוצר אין סוף בלוקים של דשא. אבל אפילו שזה רק בלוק דשא, המשחק עדיין לגי. אז שוב פעם מחקתי את כל הקוד, ופשוט פרשתי מלעבוד על ה-World Generation. ואגב, כל העבודה על ה-World Generation לקח בערך יומיים, ואני צריך לסיים את המשחק בשבוע, אז אני צריך למהר. ואם אתם יודעים מתמטיקה, זה אומר שהיום יום אז התחלתי להכין אזור קטן שהשחקן יכול להיות בו, והוספתי שסטיב יכול לפתוח את האינבנטורי, ותכנתתי שתוכל לעשות קראפטינג במשחק. ובקראפטינג אתה יכול לבנות עץ מקצע, אתה יכול לבנות מקלות מעץ, אתה יכול לבנות חרב ממקלות. ועכשיו שכבר יום חמישי, הדבר הבא שאני מוסיף זה זומבי, ותכנתתי שהזומבי יכול לרדוף אחריך.
ומתי שהזומבי רודף אחריך, יכולים לקרות דברים מיוחדים. ותכנתתי שהזומבי יכול לפגוע בך, ושאתה יכול לפגוע בזומבי. ודי סיימתי, אבל אין שום דבר לעשות במשחק. אז החלטתי שנגרום למשחק להיות כמו סקייבלוק, רק שאתה צריך לשרוד כמה שיותר זמן. והתחלתי לעבוד על הסקייבלוק מהיום השישי, והוספתי את האי של הסקייבלוק לתוך המשחק. ותכנתתי שיש יום ולילה במשחק, ושבכל יום הזומבים עושים ספאון. וזהו, די סיימתי. רק חסר משהו אחד במשחק.